מדינת ישראל נכנסת אולי מהמדינות הראשונות בעולם להסדרה של עידן הצטלבות העלויות, וזה לא עידן של גריד פאריטי, כי זה עידן של הצטלבות עלויות. בסופו של יום, בתוך כמה שנים, אני מאמין שאנרגיה מתחדשת תנצח את האנרגיה הפוסילית, ולא רק אני. אותו עידן של קרוס אובר, שביום שבו המחירים יהיו יותר זולים, הוא עידן התחרות האמיתית, כי אם אתה מייצר באותה עלות, אז אולי אתה יכול לייצר, אבל ברגע שאתה תעבור את הסנט אחד הזה לכיוון האנרגיה המתחדשת, זה היום שבו העולם של האנרגיה ישתנה. לא יהיה שום היגיון לרכוש אנרגיה מקורות מסורתיים, ובטח מי שמכיר את התחום יודע שעולם חדש של אגירה מתפתח בימים אלו, המוצרים כבר קיימים, מערכות אגירת אנרגיה גם לבתים פרטיים וחברות ענק מיפן כמו פנסוניק וחברות אחרות נכנסות לתחומים האלה של איתור פתרון לסוגיית אגירת האנרגיה. אני מעריך שבתוך 5 שנים אנחנו נמצאים בעולם אחר לגמרי. קצת קשה, ואני רואה כאן הרבה מאוד יזמים שמלווים אותנו כבר שנים, קצת קשה לדבר בצורה אופטימית על כאשר המציאות בשטח היא מציאות של חסמים, שבקושי מצליחים להתקין כאן מתקנים של הסדרה שבפתח, ותהיה כאן היום נציגה של חברת חשמל בפאנל של שעה אחת שתבואו לספר קצת על הגזרות החדשות שההסדרה שעומדת להתפרסם ב-25 לחודש למעשה למימוש תכלול. הגזרות החדשות האלה לא פשוטות. שוב פעם שולחים אותנו לרשויות מקומיות להביא תפסי 4 לכל גג, דבר חדש. זה היה כתוב איפשהו בספר החוקים, אבל עכשיו נזכרו כזה אחרי 3 שנים, אז כל גג סולארי יצטרך לעבור בדיקה של מהנדס הוועדה המקומית, שייתן תעודת גמר, ינפיק תעודת גמר, שהגג נבנה בהתאם להיתר. זה אמור להתכנס לתוך התקופה של 180 יום, שאותו יזם, אותו בעל גג, יצטרך לסיים אותה בסופו של יום מחיבור. אני לא יודע איך זה יקרה. אתם בטח, מי מהתעשייה מכיר את הסוגיות הקשות, שנמצאות היום בבתי משפט לגבי פרשנות של אבני הדרך, אמות עמידה, גגות, קרקעות. בקיצור, התחום שלנו סובל מהרבה מאוד רעות חולות, כל כך הרבה שבתקופה האחרונה קרו דברים שעלולים לשבש את מהלך משק האנרגיה הישראלי לשנים קדימה. לדוגמה, מינהל מקרקעי ישראל, החלטה של מינהל מקרקעי ישראל לקבוע דמי חכירה, שווי דמי חכירה לקרקע של 75,000 ש"ח דונם, היא החלטה שתרחיק את כולם מהגריד פאריטי או מהקרוס אובר, וישראל עלולה להיות במצב שהיא לא תוכל לעולם, לפחות בעשור הקרוב, להגיע להצטלבות מחירים. ואלה דברים שקורים כל הזמן. זאת אומרת, יש כאן כמה רגולטורים שיושבים בכמה משרדי ממשלה, כל אחד מהם יש לו אג'נדה משלו, והם לא מסונכרנים, והתוצאה בסופו של יום היא מאוד קשה. אבל מתוך התוצאה הקשה הזאת צריך גם לראות את האופק המאוד ברור שמחזיק את כולם, וגם אני מניח את הפרצופים החדשים שהגיעו לעולם הזה, כי משהו קורה. כי בתוך 5 שנים, וזו אקסיומה, העולם של האנרגיה הרגיל ישתנה. לא בגלל, לצערי, לא בגלל השוק הישראלי, אולי בגלל הטכנולוגיות, חלק מהטכנולוגיות הישראליות, אבל העולם האנרגיה העולמי משתנה, החשמל החדש, הרשתות החכמות, התקשורת שקשורה בזה, המחשוב, התוכנות, הציוד, השחקנים הענקיים הגלובליים, ההשקעות האדירות שנעשו בתחום הזה, נקודת העל חזור, חצינו אותה מזמן. וכמו שקרו בעולמות אחרים של מחשוב, של חלל, של טכנולוגיות, גם העולם של החשמל, באופן בלתי נמנע, לא אפשר לעצור את הרכבת הזו, אפשר רק לפגר אחריה, שזה בערך מה שישראל עושה, לצערי הרב. אבל אנחנו, התפקיד שלנו, ובטח של הארגון שאני עומד בראשו, זה להביא לרגולטורים את האינפורמציה, את המודלים, ולהתאים אותם למציאות הישראלית. נמצא כאן עודד אגמון שידבר אחריי. אני חושב שאולי הדבר הנכון ביותר שמדינת ישראל היא גם התחילה לעשות, כי יש ועדה במשרד ראש הממשלה, שבימים אלו ועד ל-30 ליוני השנה היא אמורה לפרסם מסקנות. והוועדה הזאת היא ועדה שנמצאים בה נציגים של כל משרדי הממשלה הרלוונטיים, ואחד מהם יוצב כאן, נציג משרד התמ"ת, ונציגי האוצר שיושבים בוועדה יהיו היום, ונציגי רשות החשמל נמצאים כאן היום. הוועדה הזאת תפרסם נוסחאות או תעריף כלכלי
שאותו אפשר יהיה לממש, והוא תעריף שיאפשר למעשה התפתחות של שוק ממשי כבר בתקופה הקרובה, ואני מעריך שהחל משנת 2013. אז על היושבים כאן תהיה עבודה. אם המחירים של הציוד והמחירים של ההתקנות ימשיכו לרדת ויגיעו למצב של תחרותיות, התחום הזה יתפוס תאוצה במקום כמו ישראל, שנהנה ממשאב שמש אדיר, יהיה יתרון יחסי, אז נתחיל לראות את היתרון היחסי, וישראל יכולה באמת להיות אחד המקומות הראשונים, בהינתן מספר תנאי בסיס, אחד המקומות הראשונים שהגריד פארטי יתחיל להראות סימנים ממשיים, וזה בגלל הקרינה המיוחדת של השמש. בדברים אחרים יש לנו כמובן גיבנת, שזה מחירי החשמל בישראל, ויש לנו, אבל מצד שני, יש לנו צרכים מיוחדים בגלל המצב הביטחוני, ביטחון האנרגיה של ישראל, הוא עדיין לא נושא שנחקר עד הסוף, הוא גם בימים אלה רק על השולחן, ואני מניח שאם אנחנו הולכים למשק של גז טבעי, מה שישלים אותו יהיה אנרגיה מתחדשת בטווח הארוך, לאט לאט יחודרו יותר ויותר מקורות אנרגיה מתחדשים. אז אני באמת רוצה לברך את כולכם שהגעתם לכאן היום, ומתכבד לפתוח את הכנס הזה ושוב לפרגן לפורטל תשתיות שמרים את האירועים האלה, שמתחזק את הניוזרום הקבוע, שכל אחד אם לא מכיר יכול להיכנס לתשתיות COIL ולראות איזה עבודה נהדרת נעשה שם. ואני מודה לכולכם ושיהיה לכם יום נעים, ואני בטוח שמי שישאר עד הפאנל האחרון עם מוצר, עם רשות חשמל, עם חברת חשמל, בידור בטוח יהיה כאן. תודה.